לעשות איתי היי גייז. שלוש, ארבע ו... היי גייז! תודה. היי גייז, מה קורה? מה העניינים? חג סוכות שמח לכולם, ותודה שחזרתם לאשפיזין! אשפיזין? Get it? זה כאילו אשלי ואושפיזין? That's right. אשפיזין. היום באשפיזין. אני גם רוצה כזה, אני גם רוצה שתמצאי לי. סג שמח! זה ענק! סג שמח! סג שמח! אני היום כמובן נמצאת עם סגרי, סגרי. סגרי שמח. סגי פיפוקס ברייטנר. לאור הביקוש הבאמת רב לעשות עוד סרטונים עם סגי, זה כאילו כבר נהיה כזה התגובה הכל כך ברורה בסרטונים שעוד סרטונים עם סגי, עוד סרטונים עם סגי. אז הנה סגי, והיום הוא הולך להוריד לגמרי את כל הבגדים. כבר ראינו אותו בהישרדות, כבר כמעט לובש כלום. אז לא, גם בסרטונים שלך שהחלפנו בגדים, אני מסתובב שם עם תחתונים. איפה היית יותר ערום, בהישרדות או בערוץ שלי? אני חושב שבסרטונים שלך הייתי יותר ערום מאשר בהישרדות. ניצחתי. אז היום אנחנו החלטנו לעשות בשבילכם סרטון סופר מרגש. אנחנו הולכים להתקשר אליכם דרך הסנאפצ'אט ולהפתיע אתכם. אולי נעשה משהו יותר מוקדם. אבל אנחנו כבר סיכמנו שעושים את זה. סבבה, אבל יש לנו יום חופש. אולי... או. אם את זורמת. כן, מה זה אומר? לנסוע אליהם. הביתה. זה אומר לנסוע אליהם? לא, זה כאילו רגע. רגע. רק זה רגע. רגע. בואי ניסע אליהם. מה, ממש כאילו כנס לאוטו ולנסוע לצופים ועוקבים שלנו? כן. במקום כאילו להתקשר לדרך הסתם של פונה, זה רעיון אדיר. יש לי רעיון. תקשיב, יש מלא אנשים שכל הזמן מבקשים דרך נתנאל, דרך הדיירקט, ברכות לחברים וחברות שחוגגים יום הולדת וזה. ברגיל. אז אולי ניצור קשר עם החברים וניסע להם ונשאיר להם מזל טוב. אני אוהב את הרעיון הזה. אז רגע, אנחנו לוקחים את האוטו, כאילו נוסעים עכשיו... ברור, תראה איזה סטייל, האוטו שלי חונה בדיוק פה למטה, תראה איזה חנייה. איזה סטייל. סטייל מיני. תעוף לי מהפריים, ימונית. אנחנו מוכנים לזה? זה אתגר מטורף. Let's do this. Alright. רוצה גם שנצלם לסטורי שלנו. טוב, יש לי כאן הודעה מאימא שמבקשת חת יום הולדת לבת שלה שקוראים לה לי. אני כבר הספקתי ליצור עם האימא קשר. קבל כתובת. מה? ומוקדם מספיק בבוקר, היא לא הולכת לקחת אותה לבית ספר. וזה פה ברמת גן. אנחנו שם עוד נו, ריסנטר 23 דקות. יש פקקים. אני אלך לישון. חשבנו שהגענו. אנחנו לא במקום הנכון. לא, באמת, כאילו... אנחנו ברמת גן. שימו לב את ההבדל במיקומים. איפה אנחנו, איך רואים את זה? הנה, אנחנו פה. עכשיו אנחנו פה. סגי שם את זה בווייז שלו, אז אנחנו יודעים בוודאות שזה פה. עוד כמה היא? רגע, היא לא יודעת, היא לא יודעת שאנחנו מגיעים, נכון? לא, אין לה מושג. אומי גאד. נשאיר לה היום יום הולדת. היום יש להם יום? אני לא יודעת אם זה היום או... אני חושבת שזה השבוע. נשאיר היום יום הולדת? זה לא משנה אם זה באותו שבוע? כן. נשאיר היום. היום יום הולדת. למה אין שיר? אני חושב... Happy birthday to you, שהוא גנרי. Happy birthday. כן. באנגלית יש Happy birthday to you. כן. ואז כאילו זה לא משנה איזה יום. בעברית רק היום יום הולדת. כן, ואז זה מחר יום הולדת. מחר, אתמול יום. שבוע שעבר. צריך שיר גנרי לימי הולדת בעברית. יום הולדת. יש לה יום הולדת. לא חשבנו על זה. אתה צריך לעשות ביטבוקס. בזמן שאני שר עלה Happy birthday פשוט באנגלית. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
מזל טוב. תודה. מופתעת? כן. הצלחנו? יש! מה העניינים? אימא, מה הפרט? אהלן. יש לך את המברשת שלי, אתה ידעת שאני מוציאה מברשת? אתה עם כל הבלורית שלך? כן. לא יזיק לך קצת מברשת? ממש, אני אשתי נכון. הנה הבלונים! יש לי פה חצובה שקנו לי, יש לי פה מצלמה. זה מה שביקשת ליום הולדת? כן. לצלם? כן. תראה, אנחנו מעודדים ילדים להיות יצירתיים. זה ביטוי עצמי משוגע. ממש. זה ביטוי עצמי. יאה, ממש כמו שלי. בונה, קנון, אתם שומעים רגע? I'm just saying. זה היה ממש כיף. זה היה ממש כיף. איזה חמודה. ממש. איזה ילדה חמודה. אין יותר כיף מלפגוש את האנשים כאילו באמיתי. איזה כזה כיף. תוך כדי אנחנו עכשיו גם מתקשרים ליד בחולון, לאימא של ילדה שזכתה גם במפגש איתי. אנחנו נלך ביחד. אני מתקשר עם חסון. הלו. שלום, חני. כן. היי, מדבר סגי ברייטנר. מה שלומך? בסדר, הישרדות. נכון. תחמז לסבבה, בסדר. סגור. מה זה תשמח? אז רק אתה מגיע? אני ואשלי. איפה מעיין? אוקיי, אז אנחנו באזור 5 נגיע. אבל לא לספר לה, זאת הפתעה. לא אספר לה. סבבה. יואי, מה זה תשמח? רחובות, here we come. אנחנו הגענו לבית של עדן. מי לא פה? כן, לא פה. עכשיו, אמא סיפרה לכל החברות. אז כל החברות הגיעו ממש מכל קצוות הארץ. עפולה. עפולה, מגדל העמק, מבית שמש, מאחות שלה, גר אבות. מהחדר שלה. והם הכינו לי ריסש, והם הכינו לי גומי. תראה כמה מקרובי. הכל ככה, מעכשיו לעכשיו. מדהים פריחית. בואו נעשה שק. אתם יושבות כאן, ואתם עושות לה הפתעה כאילו, ואז אנחנו נרד מלמעלה. וואי, תעזור, וואי, תעזור, וואי, תעזור, למה פה? לוזי טוב, שתרדו מלמעלה כזה. לא, יואו, תריכי אותה. וכשאני עומד במדרגות, נשיר ונעשה את הביפוקס. כאילו, אתה תשיר ואני אעשה את הביפוקס. כן. אנחנו נכנסים לה לחדר. איזה גומרות יש לה? איזה מאמי, תראה מה זה בקשיט אמיתית. בקשיט אמיתית. יש לה גם שלט של הטלוויזיה כמו שיש לי בבית. גם אני אוהב את הפילטר של הכלב בסנאפצ'אט. Happy birthday to you. פעם לא אכלתי ריסס. זה מה שנקרא זה שאתה נושם לא אומר שאתה חי. זה יהיה גם Israel guy trying Israeli American product. American snacks. Israel guy tries American snacks. נכון. אז גילוי נאות, אני הייתי עם עדן בלונדון וראינו אותו ריסס בלונדון. נכון, כן, נכון, זה היה בסטורי. יאו. אומייגאד. יום זה נראה טעים ולא כי זה שוקר. אתה לא חיית. זה ממש טוב. היום נולדת מחדש, תביא אחד. זה ממש לא. מוכנים לזה? Wait for it. Wait for it. Wait for it. שכחנו שאתה פה, חיים שלי. שכחתי, נשאר איתנו. לא, נשאר פה.
אכלנו לו את הראש. יאללה, ביי! כן. תודה שאתה בהלם. כן. ככה זה בקשיות, מה חשבת, שסתם הם אוהבות סרטונים של שעה של חפירות? אני בטראומה. You know what I have to say about that? אני מבין שאתם... הכל אמיתי אחי, גמר חתימה טובה. ביי. אין אנחנו ברחובות, בבית ספר למדעים. למדעים, ברחובות. אנחנו לא יודעים מה קוראים לו. אני דיברתי עם המחנכת, נראה לי, או המנהלת, אני לא בדיוק יודעת, אבל קוראים לה נטלי. אז אנחנו נכנסים לבית ספר, הולכים להפתיע את גל. שימו לב, אנחנו בחדר המורים ויש לנו פה הפתעה. קבלו את גל לוין! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Galvin. Happy birthday to you. Papa. איך היה במבחן? גם אני יודעת שהתחמקת! איך היה במבחן? מי המורה שבודקת את המבחן הזה? או מורה? לא פה? אנחנו נדאג לאחד. פה עם אשלי ועם גל לוין ביום הולדת שלה. אנחנו הולכים לצאת החוצה, לשיר לה יום הולדת שמח עם כל החברים וכל הבית ספר פה, עם כל מי שיהיה, לא יודעים, כבר די מוכר פה. ואז להמשיך הלאה. אז בואו נצא החוצה. Let's go! יום הולדת היום, יום הולדת היום! מסכן, סגי צריך לסבול את יום שלם. יש איזשהו משהו ויש לי והבקשיות פה. מדהים. אתם מוצאים ממני את השטות. את השטות, זה כיף אבל זה כיף, אנחנו נהנים. אנחנו שמחים שהצלחנו להפתיע אותך, והכי כיף בעולם לבוא לראות אותך. עם שרידש לאבא שעזר לנו לארגן את הכל. כן. ולחברות שלך, לשרון שנתנה לנו את הטלפון. סליחה, שני. סורי, שני, שני, זה... שנתנה לנו את הטלפון של אבא. הצלחתי לשכנע את סגי לבוא איתי לסוהו. זה החלום שלי. מה? זה אחלה מסעדה. אכלתי שם כמה פעמים. אני כל פעם מבקשת מעידן שיקח אותי לפה, וכל פעם הוא אומר לי, מסעדה שיש בה הכל לא יכולה להיות טובה. כולם אומרים לי שהיא ממש מעולה. תוכן ממומן של הסור... לא, באמת. אמרנו, היא אמרה שהסור באמת לא יכולה להיות טובה. תודה, נשמה שלי. באמת, אני גם שמעתי את זה מעידן פעם אחת. אי אפשר ללכת עם סגי ברחוב. אי אפשר. אתם יודעים מה ההבדל? נגיד אני הולכת ברחוב, כאילו נערות באות אליי, יא אשלי, אפשר תמונה? יא אשלי, אני בקשית. הולכים עם סגי ברחוב כולם, אחלה גבר! אחלי, הייתה עשר. הייתה עשר, אתה אחלה גבר! כל היום בטלפון. שהאוכל המטורף הזה מולי. אז השעה 5 בערב. ואנחנו ממשיכים עם היום שלנו. היה טעים בסוף. היה מאוד טעים, אנחנו התפוצצנו. אנחנו עכשיו בחולון. אנחנו בדרך ל... בדרך לשחר יעקב. שחר! מה קורה? מה? אבל מי זה שחר? אשלי! אוי! לא שחר. מה?
ואני גם שחר, לא הבנתי. רגע, שחר ושחר? כן. וואו, זה היה מבלבל. התמונה שלך כאילו בטלפון? כן. נו, תראי לנו. בשומר מסע. יא, מאיפה זה? רגע, פוקוס. מאיפה זה? זה היה מ-YES מאיזה קמפיין. כן, מ-YES. וזה מפנאי פלוס נראה לי. יא, איזה חמר את ההישגים. שלם ביחד. יום שלם. אנחנו בקריית אונו! יא! ילדה בשם שני גרינברג. שני גרינברג, אנחנו מגיעים אלייך. זה לא נראה לי פה. נראה לי אנחנו בבניין הלא נכון. בוא נלך, בוא נברח להם. שלום. שלום. אוקיי, זה לא פה. אנחנו טעינו במקום. בוא נקווה שעכשיו אנחנו במקום הנכון. היי. מה קורה? אימא לדעת. לא שאף פעם לא נגעתי בסליים גם? לא כדאי לך. לא כדאי. לא כדאי. זה עומר, האח, החייל, והבנו שהוא קצת יודע לנגן, אז אמרנו אולי נשמע איזה משהו. חזרה בתל אביב, היה יום מושלם! היה יום כיף. ממש. מושלם! חיים שלי. חיים שלי, אתה, אומייגאד. מקווים מאוד שנהנתם מהסרטון הזה. נכון שאתם מקנים בי שהיה לי יום כיף אם יש לי? נכון שאתם מקנים? חג שמח לכולם. חג שמח. ואם יש לכם עוד רעיונות של סרטונים שהייתם רוצים לראות אותנו עושים, write in the comments below. אוהבים אתכם. איך אוהב שיהיו יוטיוברים? Write here in the comments below. Press like and subscribe and click the bell and click on my face and click on Sigi's face and... אם אתם רוצים שאני ואשלי נבוא להתארח באושפיזין בסוכה, אז תכתבו לנו גם. וואו. זה יכול להיות גם מגניב. ממש. נכון? כאילו איזה אושפיזין, ונגיד את... אני סתם אומר לך עכשיו, את לא יכולה להחליף את זה, כן? אשפיזין, אבל בסדר. את לא חייבת להחליף את זה, אבל תחשיבי עכשיו שהתגובה שמישהו רושם, אני רוצה שתבואי להיות אשפיזין בסוכה שלי. אוקיי. והתגובה שתקבל הכי הרבה לייקים. כן. אשכרה נבוא לסוכה שלה. מגניב ביותר. די מגניב. Right on. יופ. יופ. אז יאללה, חג שמח. ביי. ביי, guys.